מהשירות. נו, תראה מה זה למה? לא פה, האשים אותי ברצח העם. אבל סיילס הזה בסרט. טוב, תרוץ עם זה. אריאל. שלב אחי. קאט. זה הפרומו. That's alright. נו, שמי אתה? אין נקודה או משהו? אחד. נקודת כן. מה זה הדבר הזה? אתה מוכן להחליט את ההרפואה? בוא'נה זה חדש, הזין רציתי. אתה רציני? לא, פארד, אני ואתה מכירים לא מאתמול, אנחנו מכירים הרבה זמן, והפעם רסלינג כן, אני שומע לי כמה טוב, יאללה. טוב. מה שמשנה עכשיו זה שהבלק, נו, אי אפשר. באמת שאי אפשר. נו, חלאס כבר. די, באמת, זה לא מצחיק. כי אם לא עושים לך את זה, כבר היית מתפוצץ פה. עבודה בסנות זה לא עבודה. זה עבודה, כל עבודה מכוונת את זה. זה מקצוע הכי עתיק כבר. תגיד מה, אתה יכול לבצע שסעשו? די. אולי תסתובב את הפשע. טוב, ואין דבר יותר חשוב מהמסכה. אמור להיכנס. אמור להיכנס? זהו, חצי שם דבר. אתה יודע, אתה יודע, אתה יודע, אתה יודע,